וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ, ויהיה הים בכל מעשה תוקפו ובורתו, ופרשת גידולת מרדכי אשר גידלו המלך, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס. כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול ליהודים, ורצוי לרובכם דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון, because